השם של הפרשת שבוע שלנו, פרשת אמור. אמור זה ציווי של אלוהים למשה לומר משהו. וכמה פעמים אלוהים ביקש ממשה לומר משהו לעם. גם לאחר שנים רבות, לאחר שמשה כבר לא היה המנהיג של עם ישראל, עדיין אלוהים ביקש מאנשים רבים לומר דברים לעם שלו. גם לנו היום אלוהים רוצה לומר כמה וכמה דברים דרך הסיפור שלנו, דרך הפרשה שאנחנו נדבר עליה היום, פרשת אמור. אנחנו עדיין נמצאים בספר ויקרא, הספר השלישי בחומש, והפרשה שלנו מסתרעת בין הפרקים כף א' לכף ד', בין 21 ל-24. אז בפרשה שלנו, לכהנים דרך חיים מסוימת, והוא רוצה להעביר להם את זה דרך משה. הדרך הזאת היא דרך חיים שבהמשך לדרשה של שבוע שעבר, גם בדרשה שלנו אנחנו מגלים שהדרך הזאת היא דרך של קדושה. החיים של אדם שרוצה לחיות חיים של קדושה, הם חיים תחת המילה של אלוהים. אז בתחילת הפרשה שלנו אנחנו קוראים, בוא נפתח ביחד את ספר ויקרא, ונקרא מפרק כף א', פסוקים 1 עד 6. ויאמר אדוני אל משה, הנה השם של הפרשה שלנו, כבר בתחילת הפרשה, בפסוק הראשון, ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת אליהם, לנפש לא יטמע בעמיו, כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו ולבנו ולביתו ולאחיו, ולאחותו הבתולה הקרובה אליו, אשר לא הייתה לאיש, לה יטמע. לא יטמע בעל בעמיו לאחלו, לא יקרחו כורחה בראשם ופאת זקנם לא יגלחו ובבשרם לא ישרטו שרטת. קדושים יהיו לאלוהיהם ולא יחללו שם אלוהיהם, כי את אישי אדוני לחם אלוהיהם הם מקריבים והיו קודש. אתם שמתם לב לקשר הישיר בין החילול של השם של אלוהים למצוות שהוא נותן לכהנים. איך הכהנים צריכים לחיות את החיים שלהם? לא על בסיס של בא לי, או על בסיס של לא בא לי, אוקיי? הבסיס הזה של הכהנים הוא על פי מה שבמרכאות בא לאלוהים, ולא בעצם מה שהם רוצים שיהיה בחיים שלהם. והכהנים בעצם בדרך חיים שלהם, הם מקדשים את השם של אלוהים. ואם הם לא עושים את זה, הם מחללים את השם של אלוהים. ויש לזה תוצאות לא פשוטות. גם בפרק כ"ב, אם אתם הולכים פרק אחד קדימה, אתם רואים בפסוקים 31-33 את אותו המסר פחות או יותר. ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם. ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם. אתם שמים לב על הדגש כאן. לא ושמרתם מצוותיי והסכמתם שהן מצוות טובות, אלא אתם צריכים לעשות את מה שאני מבקש. אני אדוני, אלוהים מדגיש שזוהי הסמכות שלו. שמתם לב לשם המפורש של אלוהים? זה השם שלו. מה השם שלו אומר? תעשו את מה שאני מבקש מכם. זה מה שאני מבקש. אתם יודעים שאחד הדברים החזקים ביותר באמונה שלנו זה לעשות את הרצון של אבינו שבשמיים. זה מקור הכוח שלנו. כשאנחנו מתייחסים ברצינות לסמכות של אלוהים בדברו, אנחנו מעצימים את האמונה שלנו. האם אנחנו רוצים אמונה גדולה? טוב. כל אחד ישאל את עצמו את השאלה הזאת. אבל אנחנו צריכים להבין. ללא אמונה, אנחנו לא נוכל להיות קרובים לאלוהים, וללא אמונה, אנחנו לא נהיה מוכנים לפני הביאה השנייה של ישוע המשיח. ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם אני אדוני,
פסוק 32 מסומן בצהוב, ולא תחללו את שם קודשי, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני אדוני מקדשכם. מה קורה שאנחנו מקדשים את השם של אלוהים? אנחנו בעצמנו הופכים להיות קדושים. מדוע? כי אלוהים יהיה בתוכנו. איזה דבר יפה. אתם רואים? אני בסך הכל קראתי עכשיו שני פסוקים. דבר אלוהים בא לידי חיים כאשר אנחנו לא רק מבינים אותו, אלא עושים אותו. אלוהים כאן מגלה לנו מיהו. כמו שהוא מתאר בדיבר הראשון, גם כאן הוא מדגיש את העובדה המאוד חשובה, שאף פעם לא נשכח, שהוא זה שהוציא אותנו מארץ מצרים. כמו בדיבר הראשון, אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, גם כאן אלוהים מדגיש מיהו. אני לא סתם אלוהים שברא את השמיים ואת הארץ, אני אלוהים שהוצאתי אתכם מהעבדות, עבדות לחטא. אני הצלתי אתכם ממוות. ואם אתם מקבלים את זה שאני האדון שלכם, ואם אני באמת אדון שלכם, תעשו את מה שאני אומר. ככה אתם תראו באמת שאני אלוהים שלכם, שאתם תעשו את מה שאני מבקש מכם. ככה אתם לא תחללו את שם קודשי. השם של אלוהים קדוש, ולכן תשימו לב, יש אפשרות שהשם של אלוהים יכול להיות מחולל. אוקיי? השבת היא קדושה, אבל יש אפשרות שהשבת תהיה מחוללת, וזה תלוי בהחלטה של כל בן אדם. אנחנו יכולים לחלל את השבת בחיים שלנו. אתם יודעים שיש בעולם עכשיו אנשים שמחללים את השבת, ויש אנשים שלא מחללים את השבת. האם השבת מחוללת שאין לה אפשרות לחזור ולהיות קדושה? לא. השבת תמיד תישאר קדושה, אבל היא לא תהיה קדושה בחיים של זה שמחלל אותה. ככה זה גם השם של אלוהים. השם של אלוהים צריך להיות קדוש בחיים שלנו. השם של אלוהים תמיד יהיה קדוש, אבל הוא רוצה להיות קדוש בתוך בני ישראל. זה לא תמיד קרה ככה, ואתם יודעים מה? ממש בתוך הפרשה שלנו, בתוך הפרשה, יש כבר סיפור על מישהו שחילל את השם של אלוהים. זה נמצא בפרק כף דלת. אתם שמתם לב, בפרק כף א' קראנו אל האיסור לא לחלל את השם של אלוהים, בפרק כף ב' אל תחללו את השם של אלוהים, בפרק כף דלת בואו נקרא ביחד. פרק כף דלת, פסוקים 10-12. ויצא בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל. שמתם לב על המושג בתוך בני ישראל? כמו שאלוהים אמר, אני בתוך בני ישראל מקדש אתכם. וינצו במחנה בן הישראלית ואיש הישראלי. בקיצור, יש ריב מאוד גדול בין איש מצרי לבין איש ישראלי. פסוק 11, ויקוב בן האישה הישראלית את השם ויקלל, ויביאו אותו אל משה ושם אמו שלומית בת דברי למתדן, ויניחו במשמר לפרוש להם על פי אדוני. אדם מישראל שנולד לאם ישראלית, אבל אבא שלו היה מצרי, הוא היה מעורב בקטטה עם איש ישראלי. טוב, אנחנו לא יודעים על מה היה הריב, לא צריך הרבה, לפעמים ממש לא צריך הרבה סיבות שפתאום שני אנשים מתקוטטים ביניהם, מגיעים אפילו לרמה של סכנת חיים. אבל במהלך הריב, בזמן שהם רבו, בן האיש המצרי מקלל את אלוהי ישראל. הוא קילל את השם בניגוד גמור לאיסור בתורה על חילול שם אדוני. האם משה אמר להם? כמובן, משה הדגיש עד כמה הדבר הזה הוא אסור, אבל בכל זאת אתם יכולים לראות שאנשים מתחממים, אפשר להגיד חמום מוח, ואז את מי הוא מקלל? הוא מקלל את אלוהיו, הוא מקלל את זה שהוציא אותו מארץ מצרים.
אבל למרות האיסור הברור, הרי אלוהים אמר אל תעשו את זה, אבל לא אמר מה יקרה אם תעשו את זה. לא היה שום בעצם עונש כתוב שהיה מגיע על פי החוק, אוקיי? ולכן משה מחליט להניח את המקלל במעצר, אוקיי? הוא נכנס למעצר. עד מתי? עד שאלוהים יגיד מה לעשות לו. וידבר אדוני אל משה לאמור, שימו לב עד כמה זה חשוב לאלוהים שאנחנו ניתן כבוד לשמו. הוצא את המקלל אל מחוץ למחנה, וסמכו כל השומעים את ידיהם על ראשו, ורגמו אותו כל העדה. ואל בני ישראל תדבר לאמור, איש איש כי יקלל אלוהיו ונסח את או, ונוקב, פסוק 16, ונוקב שם אדוני מות יומת, רגום ירגמו בו כל העדה. טוב, זה מכליל את כל מי שהיה נמצא עם העם, כגר, כאזרח, בנקבו שם יומת. אז התשובה, אתם יכולים לראות שהתשובה מאלוהים לא איחרה לבוא. אלוהים מצווה על משה להוציא להורג את המקלל. והציווי הזה, שעכשיו אנחנו קראנו את הסיפור שלנו, הסיפור שלנו בתורה, אתם יודעים שיש לו השלכות לעתיד. ההשלכות שהיו לעתיד הם לא רק מגיעים עד ימינו אנו היום, אבל הם הגיעו עד ימיו של ישוע המשיח. הציווי הזה יוצר תקדים לכל המקרים שיבואו גם בעתיד. העם היה צריך לדעת שמי שנושא את שם אדוני לשווא ומגדף את שם אלוהים, דינו מוות. בזמן של ישוע, בזמן בית שני, בזמן של ישוע, הציווי הזה היה מאוד רלוונטי גם עבור כל מי שקיבל את ישוע כמשיח ישראל. כל מי שחלק בתקופה ההיא על דברי כהני הדת היה נחשב למגדף. בספר מעשי השליחים מסופר על תלמיד של ישוע. התלמיד הזה קראו לו סטפנוס. סטפנוס היה אדם ירא שמיים, הוא היה ירא אלוהים, וכתוצאה מהקרבה המאוד גדולה שלו לאלוהים, הוא בעצם עשה גם הרבה מאוד ניסים בשם ישוע המשיח. הדבר הזה שקרה אז גרם להרבה מאוד כאב ראש לכל המנהיגות של העם, שרצתה לעשות את כל מה שאפשר כדי למנוע את התופעה הזאת של אנשים, במיוחד אנשים שנתנו את הכבוד לרבנים ולפרושים ולכל מי שהיה בתקופה היא במנהיגות, ראו שהם מתחילים ללכת אחרי ישוע המשיח. גם לאחר שכבר ישוע לא היה על פני האדמה, ראו שלא רק שההשפעה שלו לא יורדת, אלא ההשפעה שלו גוברת. ואי אפשר היה לעשות דבר, למה? כי התלמידים של ישוע לא עשו דבר רע, הם ריפאו אנשים, הם הביאו את אותה התקווה שישוע המשיח הביא, אותה התקווה בדיוק המשיכו להביא אותה. אז נכון שישוע כבר לא היה על האדמה, אבל הוא כן היה על האדמה. איך ישוע היה על האדמה? כמו שאנחנו היום על האדמה. האם היום אנחנו יכולים להיות ברכה כתלמידים של ישוע המשיח? בלי שום ספק, כמובן שאנחנו יכולים. אז סטפנוס עשה הרבה מאוד ניסים בשם של ישוע המשיח. ואתם יודעים איזה דבר מעניין? שהוא לוקח את השם של ישוע המשיח, ואנשים נכים או אנשים עיוורים או אנשים חרשים קמים על הרגליים ומתחילים לשמוע ומתחילים לראות, מה קורה לשם של ישוע? מפואר, מקודש. וכשאנחנו רואים את זה, התופעה הזאת הייתה ממש תופעה מאוד מרגיזה למנהיגות המקומית. הדבר הזה לא נעלם מהעיניים של המתנגדים לבשורה.
ובמהרה הם חיפשו דרכים כדי למנוע מסטפנוס לבשר ולרפא בשם ישוע המשיח. אז אתם שואלים את עצמכם, למה? למה אם בן אדם עושה כל כך הרבה טוב לאחרים, למה לחפש דרכים כדי למנוע את זה ממנו? מי זאת הסמכות שמונעת מבן אדם ללכת ולרפא מישהו? בטח זאת לא הסמכות של אלוהים, בטח שלא. זו הסמכות של האויב של האדם. זה מה שהוא רוצה לעשות. אתם יודעים, כשאני מדבר על לגדף את השם של אלוהים, ואנחנו מסתכלים מהכיוון של משיח ישראל, ואנחנו שומעים את השם ישוע, אומרים באנגלית, כל שפה שלכם, ישוע. איזה שם זה? ואתם יודעים, אני מצאתי דבר מעניין בקשר לשם של ישוע. קודם כל, לפי מה שאנחנו קוראים פה, בשם של ישוע המשיח אפשר לעשות דברים שבן אדם לא יכול לעשות, נכון? אמן? אי אפשר לעשות. סטפנוס לא עשה ניסים בשם של סטפנוס. סטפנוס עשה ניסים בשם של ישוע המשיח. ואתם יודעים דבר מעניין, אם אתם קוראים בעברית את השם ישוע, אז אתם יכולים לקרוא אותו מימין לשמאל, נכון? ישוע, זה בעצם הצלה, זה גאולה, זה פדות. אבל אתם יודעים דבר מעניין, בעברית, אם אתם קוראים את זה הפוך, זה עושי. עושי. מה זה עושי בעברית? זה שעשה אותי. אתם יכולים להבין כמה השם חשוב? לא משנה מאיזה כיוון אתם קוראים את השם של ישוע המשיח, אתם יכולים לראות שהשם שלו הוא שם קדוש. זה שברא את העולם, וזה שהוציא את בני ישראל ממצרים. וואו, פנטסטי, פנטסטי. יכולתם למצוא שם יותר מתאים לישוע המשיח? ממש לא. ולכן סטפנוס עושה ניסים בשם ישוע המשיח. אבל השטן, האויב, לא יושב בשקט, והוא רוצה למנוע. בואו נקרא ביחד מעשה השליחים פרק ו', נקרא מפסוק 7. דבר אלוהים סיגסג, וואו, מה אנחנו קוראים פה? דבר אלוהים סיגסג, ומספר התלמידים בירושלים גדל מאוד, וגם המון רב מן הכהנים נשמעו לאמונה. סטפנוס, שהיה מלא חסד וגבורה, עשה אותות ומופתים גדולים בקרב העם. קמו אנשים מבית הכנסת של המשוחררים, כך היה מכונה, אין לי מושג למה קראו להם המשוחררים, אבל זה היה הכינוי שלהם. וגם אנשים מקיריניה ואלכסנדריה ומקלקיליה ואסיה, ומה הם עושים? והתווכחו עם סטפנוס. סטפנוס לא היה עושה דרשה. סטפנוס עזר לאנשים, הוא ריפא אותם, אבל הדבר הזה גרם לכך שקם גל של התנגדות אליו. אתה רוצה לעשות טוב? אל תדאגו. יקום מישהו וינסה לעצור בעדך. אבל, אך לא יכלו לעמוד נגד החוכמה והרוח אשר בעזרתן דיבר. פסוק 11, הם הדיחו, שימו לב מה הם עושים, הדיחו אנשים לומר, שמענו אותו מדבר דברי נאצה על משה ועל אלוהים. וואו, הנה, פה. מה הם אומרים? הם אומרים שבעצם הוא מגדף את אלוהים, דברי נאצה בעברית זה כללות, אוקיי? שאנחנו אומרים דברי נאצה בעברית זה כללות. אז מה בעצם אומרים על סטפנוס? הנה תראו, הוא מקלל את אלוהים. איזה עונש מגיע למי שמקלל את אלוהים? כמובן, לפי התורה, אנחנו קראנו היום בפרשה, זה עונש מוות. פסוק 12, והסיתו את העם ואת הזקנים והסופרים. קמו עליו ותפסו אותו והביאו אל הסנהדרין. שם העמידו עדי שקר והללו אמרו, האיש הזה איננו חדל לדבר דברים נגד המקום הקדוש הזה ונגד התורה. כי שמענו אותו אומר שישוע מנצרת הזה יהרוס את המקום הזה וישנה את החוקים שמסר לנו משה. זה מה שישוע אמר?
כמובן שאנחנו יכולים לראות בצורה ודאית שאלה לא המילים של ישוע. ישוע לא אמר שהוא בא לבטל את התורה, והוא אף פעם לא דיבר נגד התורה. אבל ממש כמו את האיש המגדף בפרשה שלנו, גם את סטפנוס מביאים למשפט בעבור גידוף משה ואלוהים. למי יש את הסמכות? הסנהדרין. הם יושבים באיזה כיסא? בכיסא המשפט של תורת משה. הם צריכים לעשות צדק, אבל הם משתמשים בכיסא של משה, הם משתמשים בתורה כדי לעשות חוסר צדק. עדי השקר טוענים שהם שמעו את סטפנוס מדבר נגד בית המקדש ונגד התורה. הם מבססים את מה שהם אומרים כביכול על מה שישוע בעצמו אמר. במילים אחרות, הם טוענים שסטפנוס תומך בעצם באדם שפונה נגד אלוהים. אבל האם יש אפשרות לסתור את מה שהם אומרים? כמובן, הנה, אנחנו נקרא את זה בעצמנו. ואתם יודעים מה? אני כל כך שמח שכשאני קורא את הפסוקים הבאים, כל כך שמח, כי אתם יודעים מה? זה לא מסובך. כשאנשים שומעים פסוקים והם מבינים את הפשט, אני אוהב את המילה הזאת, פשט, כי זה פשוט, זה לא מסובך. אלוהים רוצה לדבר איתנו על ידי פשט. למה? כי הוא אוהב אותנו. הוא רוצה שאנחנו נבין מיידית את מה שהוא רוצה לומר לנו. אלוהים לא רוצה לבחור את הדרך הכי מסובכת. אלוהים לא רוצה לדבר בדרך הכי מבלבלת, כדי שהילדים שלו לא יבינו את מה שהוא רוצה לומר להם. נו, באמת. זה אלוהים. זה אלוהים שלנו. הוא רוצה לדבר איתנו בשפה מובנת. ולכן הנה גם פה, ישוע המשיח בדרשה על ההר. מתי פרק ה', בוא נקרא מפסוק 17. הנה ישוע המשיח מדבר, ובוא נראה אם העדים האלה אומרים את האמת או משקרים. אל תחשבו שבאתי לבטל את התורה או את הנביאים. לא באתי לבטל, כי אם לקיים. אמן אומר אני לכם, עד אשר יעברו השמיים והארץ, אף יוד אחת או תג אחד לא יעברו מן התורה, בטרם יתקיים הכל. בטרם יתקיים הכל. מה זה הכל? שהכל יתקיים, העולם הזה כבר לא יהיה במקום אחד. העולם הזה, השמיים יחלפו, הארץ תתמוטט, שבביאה השנייה של ישוע המשיח, בסופו של דבר, אלוהים יוציא את הרצון שלו לפועל ויברא עולם חדש. אבל לפני זה, אף יוד אחת או תג אחד לא יעברו מן התורה. לכן ישוע המשיח כאן מדבר ואומר, כל המפר אחת מן המצוות הקטנות האלה ומלמד כך את הבריות, קטון יקרא במלכות השמיים. אבל כל העושה ומלמד הוא גדול יקרא במלכות השמיים. אומר אני לכם, אם לא תהיה צדקתכם מרובה מצדקת הסופרים והפרושים, לא תיכנסו למלכות השמיים. וכאן אנחנו רואים בצורה חד משמעית שהעדות נגד סטפנוס היא עדות שקר. המאשימים משתמשים בסמכות של התורה לקבוע שאדם מגדף את אלוהים. ואתם יודעים מה? הם לוקחים את התורה של אלוהים והם משתמשים בה כדי לעשות חוסר צדק, כדי להוציא להורג אדם. הסמכות שהם משתמשים בה איננה הסמכות של אלוהים. אפילו אם הם אומרים שהם משתמשים בסמכות של התורה, הם לא. מכיוון שהאיש הזה לא מגדף. סטפנוס, לא רק שהוא לא מגדף, הוא מפאר את השם של אלוהים. ואיך אנחנו יודעים שהוא מפאר את השם של אלוהים? מה הוא עושה בשם של ישוע המשיח? הוא מרפא. הוא עושה את אותם דברים, הוא עושה ניסים. אנשים, החיים שלהם משתנים לחלוטין. תתארו לעצמכם בן אדם עיוור שפתאום מתחיל לראות. האם הוא נותן כבוד לאלוהים? כמובן. ועוד ועוד ניסים רבים אחרים. להרוג בן אדם כזה, אתה צריך להיות
סוכן של השטן בכבודו ועצמו, שאומר, אני השטן, אבל התורה אומרת שצריך להרוג אותו. שקר, שקר. אגב, איך אנחנו יודעים שהשטן משקר? כמו שעשינו עכשיו, נכון? נכון? אנחנו קוראים בדבר אלוהים, זאת הדרך היחידה לדעת את האמת. אם בא מישהו ואומר לכם איזשהו דבר ופתאום לא מצלצל לכם כל כך טוב, אתם אומרים, זה לא נשמע לי משהו שכתוב בדבר אלוהים. תן לי לבדוק את זה. ואז אתם הולכים לדבר אלוהים, וככה אתם יכולים לדעת אם האיש הזה מדריך אתכם לתת כבוד לאלוהים, או אם האיש הזה מדריך אתכם ללכת נגד אלוהים. הנה, זאת הדרך. זאת הדרך הכי טובה שאדם יכול לדעת אם הוא נותן כבוד לשם של אלוהים או לא. וכמובן שסטפנוס נתן הרבה מאוד כבוד לאלוהים. במה היה העונש שלו? עונש מוות. על מה? על זה שהוא עשה טוב. לוקאס כ"א, שימו לב למה שישוע אומר שיהיה. הוסיף ואמר להם, לוקאס כ"א 10 עד 15, הוסיף ואמר להם, גוי יקום על גוי וממלכה על ממלכה, ותהיינה רעידות אדמה גדולות, ובמקומות רבים רעב ודבר וגם מוראים ואותות גדולים מן השמיים. אך לפני כל אלה, עכשיו תשימו לב, לפני כל אלה ישלחו בכם את ידיהם וירדפו וימסרו אתכם לבתי כנסת ולבתי כלא, ותובעו לפני מלכים ומושלים למען שמי. זה יביאכם למתן עדות. ואתה שימו לבכם, זה ישוע אומר, לא להכין דברים מראש להגנתכם, כי אני אתן לכם פה וחוכמה אשר כל מתנגדיכם לא יוכלו לעמוד נגדה או לסותרה. על איזה עדות מדבר ישוע המשיח? העדות היא הוא בעצמו, אוקיי? התלמידים שלו יעידו שהוא המשיח. מי שיעיד שהוא המשיח ימות, אוקיי? הם יהיו מוכנים לעמוד מול אלו שמאשימים אותם, והם יעידו את דבר אדוני. ישוע אומר להם שהם יהיו בצרות. ישוע מטרה בהם לא להכין את העדות מראש. הם יקבלו את כל העדות ממנו בעצמו. מי עומד שם למשפט? שמתם לב? זה מאוד יפה. אם אני מבשר את ישוע המשיח, ואני בא ומספר לאנשים על ישוע המשיח, ואנשים באים ואומרים, אתה מגדף את אלוהים ומגיע לך למות, מי עומד מי עומד באמת למשפט? לא אני. ישוע המשיח עומד למשפט. לכן מה הוא אומר להם? זה לא המילים שלכם. אותי הם מוציאים להורג. כשהם פוגעים בכם, הם פוגעים בי. הם לא פוגעים בכם כי אתם לא אנשים נחמדים. הם לא פוגעים בכם כי אתם עושים דברים רעים. הם לא פוגעים בכם מכיוון שאתם חושבים איך לפגוע באחרים. הם פוגעים בכם מכיוון שאתם טוענים שאני המשיח. ואם אתם תמשיכו לעשות את זה, אז ייקחו אתכם ויעמידו אתכם למשפט, ואז אתם תקבלו את מה שאתם צריכים להגיד. ממי? ממני. וזה בדיוק מה שקרה עם סטפנוס. אתם זוכרים את הנאום, אנחנו לא נקרא את כל הנאום של סטפנוס היום, זה נאום מאוד יפה, אתם יכולים לקרוא אותו בעצמכם. אבל כשהם שמעו את מה שסטפנוס אמר, בפסוק 54, שימו לב מה קרה. כשומעם את הדברים האלה, איזה דברים האלה? מי מדבר? ישוע המשיח. כשהם שומעים את מה שיש לישוע להגיד, מה הם רוצים לעשות לו? להרוג אותו. אוקיי? הם כבר עשו את זה פעם אחת. עכשיו הם רוצים לעשות את זה גם לתלמידים שלו. את אותו דבר. למה הם רוצים לעשות את זה להם? מכיוון שהם מאמינים שהוא המשיח. אוקיי? כשומעם את הדברים האלה, כעסו עד עומק ליבם וחרקו עליו שיניהם. והוא, מלא רוח הקודש, מביט השמיימה. ראה את כבוד אלוהים ואת ישוע עומד לימין האלוהים. פסוק 56, ואמר, הנני רואה את השמיים פתוחים ואת בן האדם עומד לימין האלוהים. יש לנו כאן עדות מדהימה על כך
בסופו של דבר ישוע המשיח עומד לימינו של אלוהים, והוא בעצם מתאר את האמיתות של הבשורה. לכן אתם שמים לב שסטפנוס לא בא אליהם בטענות, מה פתאום, אני לא גידפתי, אני לא אמרתי, לא. הוא אומר להם, זה מה שאני רואה, אני רואה ומתפלל גם, אולי גם זה מה שאתם תרצו, תוכלו לראות. אבל זה לא עזר. אך הם צעקו בקול גדול, פסוק 57, אך הם, אתם יודעים מה זה לינץ', נכון? לינץ', אוקיי. אך הם צעקו בקול גדול באותמם את אוזניהם. למה הם סוגרים את האוזניים? הם לא יכולים לשמוע את מה שיש לישוע לומר. וכאיש אחד הסתערו עליו, הדפו אל מחוץ לעיר וסקלו אותו באבנים. העדות של סטפנוס נחשבה לגידוף. הוא קיבל את אותו עונש שקראנו עליו בפרק כ"ד בספר ויקרא. מה היה עונש שלו? מוות בסקילה. העדות של סטפנוס נחשבה לגידוף לא בגלל הדברים שהוא אמר נגד אלוהים, אלא בגלל העובדה שהוא אמר את האמת. מדוע אדם צריך לקבל גזר דין מוות על האמונה שלו בכלל? ואתם יודעים שהיום אנחנו מכירים כמה ארצות בעולם שאם מגלים שאתה מאמין בישוע המשיח, יש סיכויים לא רעים שאתה אפילו תיכנס לבית סוהר, ובמקרים מסוימים אפילו תוצא להורג על האמונה שלך. מדוע אדם צריך לקבל גזר דין מוות על האמונה שלו? על פי כל הקריטריונים שבתורה, כל הקריטריונים, סטפנוס לא גידף את שם אדוני, לא היה מגיע לו שום עונש, אבל הסמכות הייתה בידיים של אלו שלא רצו את המשיח ישוע. הם היו מוכנים להשתמש בציווי שבתורה בצורה שקרית כדי להשיג את מטרתם. האם היה זה אלוהים שציווה לרגום את סטפנוס? כמובן שלא. האם סטפנוס גידף את אלוהים ולכן היה מגיע לו עונש מוות? כמובן שלא. המאשימים סמכו על העדות שהיא עדות שקר, אוקיי? כדי למנוע מהאמת של אלוהים לצאת לאור. ואנחנו יודעים שישוע הוא המשיח. אנחנו יודעים את זה. אין משיח אחר. כל מי שמעיד על משיח אחר הוא משיח שקר. אבל ההצהרות האלה נחשבו לגידוף נגד אלוהים. היום אם אני עומד כאן במקום שאני עומד ואני אומר ישוע הוא המשיח, לא יבואו רבנים מבית כנסת ויוציאו אותי להורג פה בחצר עם אבנים, נכון? לא יגידו שאני מגדף. עדיין לא, זה עדיין לא קורה. בתקופה של ישוע זה קרה. בתקופה של ישוע זה קרה. אתה לא יכול להצהיר על מישהו שהוא המשיח שאנחנו חושבים שהוא לא. אם אנחנו חושבים שהוא לא המשיח, אנחנו נהרוג אותך כי אתה חושב שהוא כן. וואו. אם אתם לא תעשו את מה שאני אומר לכם לעשות, אני אשרוף אתכם. מי אמר את זה? אתם זוכרים את דניאל פרק ג'? אם אתם לא תשתחוו לפסל שלי, מי האלוהים שיציל אתכם? אני אזרוק אתכם לאש. אם אתה לא מאמין כמוני, אני אשרוף אותך או יהרוג אותך. ההצהרות האלה של סטפנוס הם לא היו גידוף, אבל ההצהרות שלו והעדות שלו על ישוע המשיח הם בעצם גרמו למותו. ואתם יודעים מה? זה בעצם גם מה שגרם למותו של המשיח. מדוע הוציאו את ישוע להורג בצליבה? כי הוא טען שהוא המשיח, בין האלוהים חיים. לכן גם צלבו אותו. האם אותו גורל מחכה לתלמידים של ישוע גם בעתיד? דבר אלוהים אומר שכן. מי שלא ישתחווה, בפרק י"ג בהתגלות אנחנו קוראים, שמי שלא ישתחווה לחיה הוא יומת.
אוקיי? אין הרבה הבדל. אם אתם תעיזו להגיד שישוע הוא המשיח, ותלכו נגד האמונה הפופולרית של אותה התקופה, אז אתם תחשבו לאויבי האנושות כולה. שימו לב את העדות של ישוע. האנשים אשר עצרו את ישוע הוליכו אל קיפה, הכהן הגדול, ושם נקהלו הסופרים והזקנים. מתי כ"ו 57-66, קיפה הלך אחריו במרחק מהו, כשהגיע לחצר הכהן הגדול נכנס פנימה וישב עם המשרתים לראות מה יהיה הסוף. פסוק 59, אז חיפשו ראשי הכהנים, שימו לב מה הם מחפשים, אז חיפשו ראשי הכהנים וכל הסנהדרין עדות שקר על ישוע כדי להמית אותו, אך לא מצאו, אף שבאו לשם עדי שקר רבים. אחרי כן ניגשו עוד פעם גם שני עדי שקר, אוקיי? שני עדי שקר, ואמרו, זה אמר, אני יכול להרוס את היכל האלוהים ובשלושה ימים לבנות אותו. שמתם לב? זה בדיוק אותו דבר מה שאמרו על סטפנוס. הוא מאמין באיש הזה שאמר שבית המקדש, שהוא יכול להרוס את ההיכל בשלושה ימים ולבנות אותו. קם הכהן הגדול ושאל אותו, אינך משיב דבר על מה שאלה מעידים נגדך? פסוק 63, אולם ישוע שתק, אמר אליו הכהן הגדול, אני משביע אותך באלוהים חיים שתאמר לנו, אם אתה המשיח בין האלוהים. השיב לו ישוע, אתה אמרת. אך אומר אני לכם, מעתה תראו את בן האדם יושב לימין הגבורה ובא עם ענני השמיים. מיד קרא הכהן הגדול את בגדיו ואמר, מגדף הוא, מגדף הוא, מה לנו עוד צורך בעדים? הנה כעת שמעתם את הגידוף, מה דעתכם? השיבו בן מוות הוא. הכהן הגדול קיפה קובע שהאמירה הזאת של ישוע היא גידוף. מבחינתו של הכהן הגדול, ההצהרה של ישוע היא לא פחות מאשר האיש שקילל את אלוהים בפרשה שלנו היום. הוא שואל את עדי השקר, מה דעתכם? התשובה שקיבל הייתה, בן מוות הוא. ואתם רואים את ההקבלה בין מה שישוע אמר לבין מה שסטפנוס אמר, את אותם הדברים בדיוק. מה אמרו עליו? על ישוע, מה שאמרו על סטפנוס זה מה שישוע אמר, ובסופו של דבר גם שהוא יושב לימין כיסא האלוהים, זה גם מה שסטפנוס ראה. העדות הזאת גרמה לאותם של ישוע ושל סטפנוס. מה דעתכם? יוחנן ג' 16. האם ההצהרה הזאת היא גידוף השם? אוקיי. יוחנן ג' 16. כי כה אהב אלוהים את העולם עד כי נתן את בנו יחידו, למען לא יאבד כל המאמין בו אלא ינחל חיי עולם. האם ההצהרה הזאת היא גידוף השם? תלוי את מי אתם שואלים. הגישה באופן כללי, גם בישראל אבל גם במקומות רבים בעולם, שישוע איננו המשיח, ולכן כל מי שמצהיר שישוע הוא המשיח מגדף את השם. אבל האם באמת זה כך? האם עם ישראל תמיד קיבל את דברי הנביאים? ישוע היה בחברה טובה. זה לא הייתה הפעם היחידה שבה ניסו לפגוע בשליחים של אלוהים, נכון? תקחו לדוגמה את הנביא ירמיהו. הגישה של העם לנביא ירמיהו כאשר הוא הביא להם את דבר אלוהים. שירמיהו מביא את דבר אלוהים לעם ישראל, איך הם התייחסו אליו? ירמיהו פרק למד ח' 1 עד 4, בואו נקרא ביחד. וישמע שפתיה בן מתן וגדליהו בן פשחור ויוחל בן שמליהו ופשחור בן מלכיה את הדברים אשר ירמיהו מדבר אל כל העם לאמור. כה אמר אדוני, היושב בעיר הזאת ימות בחרב, ברעב ובדבר, והיוצא אל הכסדים יחיה, והייתה לו נפשו לשלל וחי. כה אמר אדוני, הנתון תינתן העיר הזאת ביד חיל מלך בבל ולחדה. ויאמרו השרים אל המלך, עכשיו תשימו לב,
הם שומעים מה שירמיהו אומר. ירמיהו לא מביא את מה שירמיהו חושב, אלא ירמיהו מביא את מה שאלוהים אומר. פסוק 2, כה אמר אדוני. ירמיהו לא אמר כה אמר ירמיהו, אלא כה אמר אדוני. אבל בפסוק 4 הדברים לא מוצאים חן בעיני מנהיגות העם. ויאמרו השרים אל המלך, יומת נא האיש הזה. כי על כן הוא מרפא את ידי אנשי המלחמה הנשארים בעיר הזאת, ואת ידי כל העם לדבר אליהם כדברים האלה. כי האיש הזה, מי זה האיש הזה? ירמיהו. מי הוא ירמיהו? נביא של אלוהים. האיש הזה איננו דורש לשלום העם הזה כי אם לרעה. העם מקבל ייעוץ נגד הנביא ירמיהו. הם טוענים נגדו שהוא לא דורש את שלום העם, ולכן מה מגיע לו? מוות. האם באמת מגיע מוות, עונש מוות לירמיהו, כי הוא אומר להם כה אמר אדוני? מעניין. אתם יודעים, היום יש קונצנזוס מקיר לקיר שירמיהו היה נביא של אלוהים. אתם יכולים ללכת בישראל ברחוב חופשי חופשי, לשאול כל אדם, האם ירמיהו היה נביא של אלוהי ישראל? 100% ברור, הוא היה. 100% קונצנזוס מקיר לקיר. ירמיהו, ישעיהו, יחזקאל, נחום, חבקוק, כולם. כי זה שמות עם צליל יהודי, נכון? אבל בזמן של ירמיהו, השם שלו לא עשה כל כך הרבה רושם על העם. כשירמיהו היה אומר, כה אמר אדוני, מה הם רוצים לעשות לו? להרוג אותו. הגישה בימים של ירמיהו הייתה שהוא נביא שקר. וואו. ירמיהו בא ואומר, כה אמר אדוני, לא שקרן, לא נכון, זה לא מה שאלוהים אומר. העם בעצמו עכשיו יוציא עליו את הגזר דין. העם צריך לדאוג לשמור על התורה. על פי התורה הוא צריך להשמיד את ירמיהו הנביא. למה? כי הוא מאיים על המעמד החברתי והקונצנזוס הלאומי. כמה אנשים אתם חושבים מתנגדים לישוע המשיח ואומרים, אני לא רוצה את ישוע המשיח. בוא נשב, נקרא ביחד ונלמד ביחד על ישוע המשיח, ואני רוצה ללמוד אם הוא באמת המשיח. נו באמת. אתה אומר ישוע המשיח, הם בכלל מחליפים את השם שלו, ואני לא רוצה לחזור על השם הזה. אוקיי? הם שינו את השם שלו. השם ישוע מאיים על הזהות היהודית היום פה בישראל, על המעמד החברתי של אנשים ועל הקונצנזוס הלאומי. היום אין בכלל בעיה לכל אדם שרשום במשרד הפנים כיהודי להגיד אני יהודי, וזה לא משנה אם הכיפה שלו שחורה, סרוגה, או בכלל אין כיפה, או לא משנה אם הוא מאמין בכלל באלוהים. יהודי? אנחנו יהודים? מה עושה אותנו יהודים? אנחנו החלטנו שאנחנו יהודים כי אמא שלנו יהודיה. אבל האם הדבר הזה עומד בפני אלוהים כמשהו יסודי, משהו שאנחנו יכולים לבנות עליו? כמובן שלא. בזמן של ירמיהו הנביא זה לא עזר לו שהוא היה יהודי, נכון? אגב, אף פעם לא האשימו את ישוע שהוא לא היה יהודי. אף פעם. לא באו ואמרו לישוע, אתה לא יהודי. או לתלמידים שלו, אתם לא יהודים, אתם נוצרים. מה פתאום? אתם יודעים שהשטן רוצה לשדוד את ישוע המשיח מעם ישראל? והוא עושה את זה עם, משתמש עם הכלי נשק הכי חזק שלו. קוראים לזה גאווה. גאווה לאומית. זהות לאומית. בכמה העם הזה מאוחד אתם יכולים לראות היום באקטואליה המקומית, עד כמה העם הזה מאוחד. כולנו יהודים, אבל אנחנו לא רוצים, אף אחד לא רוצה אחד את השני, אוקיי? הרב הראשי לישראל אמר היום, הרב הראשי לשעבר, סליחה, הרב לאו, הוא אמר שעם ישראל אלוף בלמות ביחד.
אבל אלופים, זאת אומרת כמו בצבא, עם הדרגות הגבוהות, אלופים בלמות ביחד, אבל בקושי טירונים בלהיות ביחד. אוקיי? זה מה שהרב לאו אמר היום, בקושי טירונים בלהיות ביחד. אין אחדות, אין שום אחדות. ולמה? כי האחדות תמיד הייתה אלוהי ישראל. תמיד, תמיד. הקונצנזוס הלאומי והגאווה הלאומית לא מחזיקים מים. ואנחנו רואים את זה תכלס בשטח. זה יביאכם למתן עדות. ואתה שימו לבכם שלא להכין מראש דברים להגנתכם. יגיעו הימים האלה, אחים ואחיות יקרים. אבל ישוע אומר, אני אתן לכם פה וחוכמה אשר כל מתנגדכם לא יוכלו לעמוד נגדה או לסותרה. זה לא אומר שאתם לא תסבלו. הם לא יכלו להתווכח עם סטפנוס, אבל אתם יודעים מה הם כן יכלו לעשות? הם יכלו לזרוק עליו אבנים. מה אתם אומרים? איזה שיטת ויכוח מעניינת? אני אומר משהו, אתם לא יכולים להתווכח איתי, אז מה אתם עושים? עושים את מה שאתם יכולים, זורקים אבן ועוד אבן, עד שאתם משתיקים אותי. פסוק 16, וגם תוסגרו על ידי הורים ואחים, הנה אין קונצנזוס. איפה הקונצנזוס? אין קונצנזוס. איפה החברים? הלכו. איפה האחים? הלכו. איפה ההורים? הלכו. קרובים לא נמצאים יותר. מה הם יעשו לכם? ימיתו אתכם. למה הם ימיתו אתכם? כי הם קובעים שאתם מגדפים את השם של אלוהים. למה מגדפים? כי אתם אומרים ישוע הוא המשיח. אוקיי? פסוק 17, ותהיו שנואים על הכל בגלל שמי. האם יאהבו אתכם? שאתם אומרים שאתם מאמינים בישוע כאן בישראל, זה לא פופולרי. אף אחד לא יאהב אתכם בגלל זה שאתם אומרים שאתם אוהבים את ישוע המשיח. זה בעצם רק ההתחלה. בסופו של זה, בקץ הימים, באחרית הימים, אנחנו קוראים בהתגלות י' ג' 1-7, אנחנו רואים את ההתגלות של החיה שעולה מן הים, וכל הארץ משתוממת על החיה. זאת הכנסייה הקתולית בעצם, האפיפיורות שעולה לעולם. הם השתחוו לתנין מפני שנתן את השלטון לחיה, והשתחוו לחיה באומרה, מי כמו החיה ומי יכול להילחם איתה? ניתן לה פה מדבר גדולות ונעצות, וניתנה לה סמכות לפעול 42 חודשים. זאת הייתה תקופה של 1260 השנים, שבהם הכנסייה הקתולית והאינקוויזיציה, לזרוע המבצעת שלה, פגעו בכל מי שעמד נגד הסמכות שלהם, בכל מי שנתן כבוד לאלוהים, ומי שלא קיבל את הסמכות שלהם, פשוט עלה על המוקד ונשרף אחרי עינויים קשים. ותשימו לב מה היא עושה, פסוק 6, היא פתחה את פיה, מה היא עושה? מקללת. פתחה את פיה בנעצות כלפי אלוהים, לנעץ את שמו ואת משכנו, את השוכנים בשמיים. ניתן לה לעשות מלחמה עם הקדושים ולנצחם, וניתן לה שלטון על כל שבט ועם ולשון ואומה. בקטע הנבואי הזה, המשיח ישוע נותן ליוחנן בחזון את האירועים שיקרו בעולם לפני שהוא חוזר. הארגון העולמי יקבל את הכוח שלו מהשטן, שייתן לארגון הזה פה. אבל איזה פה? איך אומרים בעברית פה גדול? אומרים למישהו יש לך פה גדול? זה באמת מה שהוא נותן. השטן נותן להם פה גדול, מדבר גדולות ונעצות. פסוק 6 מראה את המוטיבציה של החיה הזאת. היא מקללת את אלוהים, היא מנעצת את שם אלוהים ואת המשכן של אלוהים. הסמכות שניתנה לה היא סמכות סתנית, סמכות זמנית. אבל כל יושבי תבל השתחוו לה, פסוק 8, והשתחוו לה כל יושבי הארץ אשר לא נכתבו שמותיהם בספר החיים של השה הטבוח מבשה תבל. מי שאוזן לו ישמענה. המיועד לשבי ילך לשבי, המיועד להיהרג בחרב ייהרג בחרב. בזה סבלנות הקדושים ואמונתם. גורל הארגון העולמי, האפיפיורות,
הכנסייה הקתולית יהיה כגורלו של האיץ, האיש הזה שניאץ את אלוהים. זה שקילל את אלוהים בפרשה שלנו, הוא עשה את זה באמת. סטפנוס, שהאשימו אותו שהוא עושה את זה, לא עשה את זה באמת. גם לא ישוע המשיח. אבל הארגון הזה כן עושה את זה בכוונה. עושה את זה באמת. אז הגורל של הארגון הזה יהיה כמו הגורל של האיש שניאץ את אלוהים. אבל בשלב הראשון זה לא ייראה ככה. זה ייראה הפוך. אלה שיסרבו להשתחוות לחיה, הם יחשבו למגדפים. כמו סטפנוס. לעומת זאת, כל מי שישתחווה לחיה, מה יקרה לשם שלו? מי יודע? מה יקרה למי שמשתחווה לשם שלו? לשם של החיה ולחיה. מה כתוב? אוקיי? השם שלו לא יהיה בספר החיים. אוקיי? כל אלה שהם השתחוו לחיה, השמות שלהם ימחו מספר החיים. ובעצם זאת הדרך שבה ישוע המשיח, דרך ספר התגלות, אוקיי? ספר התגלות, מי שלא מכיר את ספר התגלות, אני בטוח שכאן רבים מכירים, מי שלא מכיר, זאת המלצה ממני, פסטור שלום דוד, באהבה. אם אתם רוצים לדעת מה יהיה בעתיד, בוודאות של 100% שהדברים כבר היום מתחילים לקרות, תפתחו את ספר התגלות. מי שרוצה ספר התגלות, אני מוכן לתת לו במתנה. לפתוח את הספר, להדריך אותו, לדעת את כל מה שצריך לדעת כדי שבסוף השם שלנו לא יימחק מספר החיים. זאת הדרך שבה ישוע המשיח מזהיר את האנושות מפני מה שעומד להגיע. וזאת היא הדרך שבה נבחנת האמונה של התלמידים של ישוע. איך הם נקראים? בפסוק 10, בסוף הפסוק, הקדושים, נכון? הם נקראים קדושים. בזאת נבחנת האמונה שלהם. כמה סבלנות יש להם? יש להם סבלנות גדולה מאוד. איך ניתן לבדוק אם ישוע הוא אכן המשיח? איך ניתן לבדוק אם סטפנוס אכן ראוי לסקילה? איך אנחנו יכולים להיות בטוחים שאנו באמת עם אלוהים וישוע הוא אכן בין האלוהים? האם על ידי קונצנזוס לאומי? ממש לא, ממש לא. הישועה היא אישית. אם יקומו עכשיו אנשים מבני ישראל, חיים פה בארץ, יהודים, כל החיים שלהם חיים פה. הם שמעו על ישו, זה לא נכון, זאת אגדה, אין דבר כזה. אתם צריכים את ישוע המשיח, אני לא ידעתי את זה. יש לי אנשים במשפחה שלו, הם יודעים את זה, אבל הם ממש לא רוצים אותו. הם לא רוצים לשמוע עליו אפילו. אבל זאת הדרך היחידה לישועה. ואדם שמחליט לקבל את ישוע המשיח כמשיח בחיים שלו, יגיע הזמן שהאמונה שלו תעמוד למבחן, וזה לא קל. זה לא מספיק להגיד, אני בסדר, מוכן שישוע הוא המשיח. אוקיי, זה לא מספיק. אתה צריך להיות תלמיד שלו, ואתה צריך ללכת למקום שהוא הלך. הדרך היחידה לדעת אם ישוע הוא אכן המשיח, היא ללמוד את דבר אלוהים. רק הנביאים יכולים להעיד על המשיח. ככה פסטור שלום דוד מצא אותו. ככה אני מצאתי את ישוע המשיח. ומי שרוצה למצוא אותו, אני מוכן לעשות את הדרך הזאת. אני מוכן ללכת איתכם את הדרך. אני מוכן לעזור לכל מי שרוצה, גם לצופים שלנו עכשיו בפייסבוק. מי שרוצה לקבל חיי עולם, את זה אי אפשר לקנות בסופר. זה לא מקבלים במקרה. השביל למלכות אלוהים הוא מאוד מאוד צר, השער הוא מאוד מאוד צר, הדרך לאבדון מאוד רחבה, אבל מי שרוצה חיי עולם, הנה זה פה. אני מוכן להדריך אתכם. שאלוהים יברך אותנו בפרשה הזאת, פרשת אמור, שאנחנו באמת, כמו שאלוהים אמר למשה, להגיד לעם ישראל, גם לנו היום בפרשה, תגידו, תגידו. נכון, יגידו שאתם מגדפים, אבל תגידו, ישוע אמר שיגיע היום שאתם תעמדו, אתם תקבלו חוכמה, אתם תקבלו פה.
שהם לא יוכלו לסתור את דבריכם. שאלוהים יברך אתכם, את כל הצופים שלנו בפייסבוק, גם צופים שלנו בזום. הרבה הרבה אהבה מכולנו. בואו נתפלל ביחד. אמן ואמן. אבינו שבשמיים, קדש שמך אדוני אבא. אנחנו רוצים להודות לך ערב הזה, ערב שבת קודש, על ההזדמנות באמת לפאר את השם שלך. תודה לך אבא שאתה הזכרת לנו הערב הזה את הישועה היחידה והדרך היחידה והאמת היחידה להגיע אליך, שזה ישוע המשיח. ואני מודה לך אבא על כל מי ששמע, גם על הצופים שלנו בפייסבוק, גם על חברי הקהילה בזום, וכל מי ששמע את המילים שלך, שנהיה שופר מאוד מאוד חזק של המילה שלך, שאנחנו באמת נביא את המילה שלך לכל מי שמוכן לשמוע, כל עוד אנחנו באמת יכולים לעשות את זה. תעזור לנו אבא בחסרון אמונתנו, תעזור לנו אבא ותחזק את האמונה הזאת במילה שלך ובסמכות שלך. תודה לך אבא על הכל, את הכל אנחנו מבקשים למען שמך, בשם של ישוע המשיח, אמן ואמן.